דיני הרחקות. כתוב שאסור לאדם לישון על המיטה של אשתו, אפילו שלא בפניה. אפילו שהיא יצאה לשוק, הלכה לעבוד, לא בבית, אסור לאדם לישון או לשבת אפילו על המיטה של אשתו. ולכן צריך להיזהר מראש, כיוון שההלכה היא כך, אז צריך להיזהר מראש לסדר את העניין, שלא יצא מצב שאדם יבוא בצהריים, רוצה לנוח, ולא יהיה לו איפה לשכב, צריך לסחוב את המיטות, לסחוב את המיטה מלמטה ולישון. כל פעם יסחב ויכניס ויוציא, חבל. יכול לעשות דבר כזה, אם זה שתי מיטות, אחת נכנסת מתחת השנייה, זאת שנכנסת מתחת השנייה תהיה של האישה. וזאת שיציבה ועומדת תהיה של האיש. ככה, שאם האיש ירצה לנוח, זה מיטה שלו. אם האישה תרצה לנוח, היא יכולה לישון על המיטה של בעלה. כל מה שאסור לאישה זה לישון על המיטה של בעלה בפניו. זה מה שאסור, האסור זה בפניו. אבל כשזה לא בפניו, אז אין שום איסור. אז נמצא שהמיטה הזאת, בזמן בצהריים רוצה לנוח או שהיא רוצה לנוח, אין הגבלה, לא צריכים לסחוב מיטות, אלא איך שזה יכולים לישון בלי שום בעיה. יש לפעמים ספסל שהוא מתנדנד, אז אסור לשבת על ספסל המתנדנד, ככה כותב הרמ"א. אבל דעת מרן, שלשבת על ספסל אחד אין בזה בעיה. כתוב שמה, מצאתי בתשובה אשכנזית שאסור לשבת על גבי ספסל אחד, והספרדים לא נהגו בזה איסור, ככה לשון הרמ"א. ולכן מרן לא הביא את ההלכה הזאת, מי שהביא את זה זה השולחן הרמ"א. ובאמת האשכנזים מחמירים לא לשבת על ספסל אחד אם הוא מתנדנד, אבל אם הוא לא מתנדנד אין בעיה לשבת באוטובוס. הספסל לא מתנדנד, הוא חזק, הוא קבוע על הרצפה. האוטובוס מתנדנד ימינה, שמאלה, אבל הספסלים הם חזקים, אז אין בעיה לשבת על ספסל כזה. הוא יושב פה והיא פה, העיקר שלא ייגעו אחד בשני. אם לא נוגעים אחד בשני, אין שום בעיה. בכל זאת, לכל הדעות, אפילו לספרדים, יהיה אסור להתנדנד על גבי נדנדה. כשמתנדנים על גבי נדנדה דרך האוהבים, שלעשות דבר כזה, וזה יכול להביא את האדם חד ושלום לידי איסור נגיעה וכיוצא בזה. לכן עשו לו הרחקה. אם זה דרך חיבה, דרך משחק, אז זה דבר אסור. אבל סתם לשבת, למשל, יש איזה ספסל ציבורי, והם רוצים לשבת עליו ולדבר. יכולים לשבת ולדבר, רק שיהיה מרחק ביניהם, שלא יגעו אפילו הבגדים שלו בבגדים שלה. אבל ככה סתם אין שום בעיה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא ישן עימה במיטה, אפילו כל אחד בבגדו ואין נוגעים זה בזה. הגמרא אומרת במסכת שבת, פרק ראשון, הגמרא אומרת שמיכל בת שאול בפלטי בן לייש, שם כתוב שהיה מחלוקת הראשונה שהייתה בעם ישראל, זה בין שאול לבין דוד המלך. המקדש אשתו במלווה ופרוטה, האם היא מקודשת או לא מקודשת. שם מביא הגמרא כמה דעות. דוד המלך אמר מקודשת, הוא קידש את מיכל במאה עורלות פלישתים. זאת אומרת שהוא יהרוג 100 פלישתים, יחתוך להם את העורלות, ובעורלות האלה הוא יקדש אותה. אז האם היא מקודשת, לא מקודשת? שאול המלך סבר שהיא לא מקודשת, ודוד המלך סבר שהיא מקודשת, והלכה כדוד המלך, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל,
והשם עימו. מה זה השם עימו? שההלכה כמותו בכל מקום. ככה הגמרא אומרת. אז נמצא שמיכל, לפי דעת דוד המלך, היא מקודשת. ומה עשה המלך? מה עשה המלך? הלך קידש אותה לפלטי בן לייש. לפני שדוד המלך הלך קידש אותה לפלטי בן לייש. אז לפי דוד, הקידושים האלה לא קידושים. אז אם כן, פלטי בן לייש לא יכול להיות איתה. פלטי בן לייש באמת עשה מעשה נועז ותקע חרב. היה לה מיטה אחת ארוכה. תקע חרב באמצע המיטה, אמר מי שעוסק בדבר זה ידקל בחרב. ככה הוא מנע את עצמו. בכל זאת אומר הבן איש חי, הוא פגם בעיניים שלו. הוא ראה אותה, הוא הסתכל בה, אבל היא אשת איש. לפי שיטת דוד המלך, היא אשת איש, היא אסור לו להסתכל בה. לכן הוא בא בגלגול של רב ששת. רב ששת היה עיוור, הוא לא ראה, היה סומה. הוא מביא שם שלשלת של גלגולים עד שהגיע למתיה בן חרש. שנזהר ומעולם לא ראה פני אישה וכו'. אז רואים מפה כמה, אומר שם בן איש חי, עיקר קיבול השכר של האדם בעולם הבא זה בעיניים. זה עיקר השכר שכתוב צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. איך הם נהנים מזיו השכינה? נוגעים בשכינה? לא נוגעים. מסתכלים. לראות. לראות דבר יפה, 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 שאי אפשר לתאר אותו בעולם הזה. אנשים נוסעים עד הרי האלפים, עד כל מיני מקומות, שיש שם מפלי מים והרים גבוהים ועמקים, ומתפלאים, עומדים נדהמים נגד החוכמה של בורא העולם, נגד הנפלאות הבריאה. בכל זאת, זה כעין וכאפס, לעומת מה שעתידים, הצדיקים לראות בעולם הבא. מה? לא, אחר כך הוא לקח אותה. אחר כך התחתן איתה. כתוב שמיכל בת שאול לא נולד לה בן. מה? בכל אופן, העיקר מה שאני רוצה לומר, כמה צריך אדם להישמר בעיניים. אלה השתי החודשים האלה, חודש תמוז. בחודש אב, אחד כנגד עין שמאלית ואחד כנגד עין ימנית. לכן אמר, עיני, עיני, יורד המים. מה זה עיני, עיני? תמוז ואב. זה זמן של צער, זמן שבוכים, זמן שמורידים. ומי שזוכה לשמור את העיניים שלו בעולם הזה, יזכה בעולם הבא ליהנות מזיו השכינה, שנאמר, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. אם אדם שמר את העין שלו פה למטה, אז בעין יראו בשוב השם. תחזינה עינינו, שתי עיניים, יראו לראות בשובך לציון ברחמים. מה? יש בזה שוב פרוטה, בטח. גן חיות, לא יקנו? יקנו. מדי שזה עולה. מי שאוכל את זה, משלם. לא. הוא לא התחשב. הוא לא התחשב בדעת דוד המלך. הוא אמר, אני תלמיד חכם היה. שאול המלך היה תלמיד חכם עצום. אין דבר כזה. אף אחד לא יכול להפקיע נישואים חוץ מגט. גט זה הדבר היחיד שיכול להפקיע נישואים. שום דבר אחר לא. לא מלך ולא שום דבר. מלך יכול להרוג ואז אשתו תהיה מותרת. זה מה שיכול לעשות. אבל הלכה לא. לא, בכל אופן, צריך אדם לשים לב לדברים שדיברנו, שאדם ישים לב על זה,
בפרט הניסיון של הסתכלות בא דווקא עכשיו בחודש הזה. יוצאים לנופש, יוצאים בכל מיני מקומות. זה צריך מאוד להיזהר. היה איזה זוג אחד, שאלו שאלה, אבל אנחנו נמצאים פה בתל אביב, יש לנו שאלה. אמרתי להם, איך הגעתם לתל אביב? תל אביב? אין לכם איפה לטייל? לפגום את העיניים, הכל. אחר כך באמת, האישה טלפנה אליי, אמרה, במה נוכל לחפר לעצמנו השלוש שעות שהשתובבנו, סתם בחום, בעריות, אנשים הולכים ערומים. אמרתי להם, שלוש שעות תשבו בבית הכנסת, תקראו תהילים, שלוש כנגד שלוש. שלוש שעות שהייתם במקום של טומאה, עכשיו תשבו במקום של טהרה, תגידו תהילים, ובעזרת השם הקשפחו, הוא רואה שהאדם רוצה לחזור בתשובה, אז הוא מכפר לו על העוונות. לא ישן עמה במיטה, מזה הגענו לכל הדברים האלה. לא ישן עמה במיטה, אפילו כל אחד בבגדו. שם הגמרא אומרת, מיטה חדה הווי, הייתה מיטה אחת ורחבה מאוד, ארוכה מאוד. והוא היה יושן פה והיא שמה, ובכל זאת ראינו שנהיה מזה בעיות לפלטי בן לייש. עליו השלום היה צדיק גדול, כשאחר כך נפרדו ולקח אותה דוד המלך, כתוב וילך אחריה הלוך ובכו. פלטי בן לייש היה הולך אחרי מיכל בת שאול ובוכה. על מה הוא בוכה? שלקחו לו את מיכל? לא. בוכה על המצווה שאיבד, שהיה כל הזמן שומר את עצמו ומתגבר על יצרו. כן, על ידי כך היה מקבל שכר, כל רגע מקבל שכר. שאומר, הלוך ובכו על המצווה שהלכה ממנו. על זה הצדיקים בוכים. הצדיקים לא בוכים על הנאות העולם הזה. הם בוכים על זה שהיה להם ניסיונות והצליחו להתגבר, אז הם רוצים עוד ניסיון ועוד ניסיון כדי להתנוסס ולהתעלות. ומה היה צריך לבוא בגלגול אבל? מה? ומה היה צריך לבוא בגלגול? בגלל העיניים. הוא היה צריך שלא... זהו, זה לא... לא תמיד אדם חושב תשובה, תשובה היא תולה. לפעמים היא רק תולה. אם עבר על לא תעשה שיש בו קרס, התשובה תולה. התשובה לא מחפרת. על מה התשובה מחפרת? על מצוות עשה. אדם לא הניח תפילין. זה היה תרוד, לא הספיק, לא הניח תפילין. או שגנבו לו את התפילין. אותו יום לא הניח. היה צריך ללכת למוסה יום, לבקש מהגבאי, מהחבר. היו נותנים לו תפילין, לא עשה. אז הוא עבר על מצוות עשה. אז על זה עומד בפינה ואומר, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, עברתי על מצוות עשה דאורייתא. ועשו להם והיה לאות על ידך וכו', הרי אני מתחרט ואינני חוזר לעשות ככה יותר. אומרת הגמרא, מיד מוחלים לו, שנאמר, שובו בנים שובבים, הרפא משובתכם, על המקום. זה על עשה. ואם זה לאו, אז תשובה תולה, ויום הכיפורים מכפר. ואם זה לא תעשה שיש בו קרס, התשובה ויום הכיפורים תולים והאיסורים מחפרים. הוא צריך לקבל איסורים. אז זה איסורים. אז במקום איסורים בעולם הזה, עשו לו איסורים בעולם הבא. יש לפעמים צדיקים רוצים לגמור מזה בעולם הזה. יש, הוא רוצה ליהנות בעולם הזה, חבל לו. אז הוא מקבל את זה בעולם הבא. לא הסתכל אפילו בעקבה ולא במקומות המחוסים שבה, אבל מותר להסתכל בה במקומות הגילויים אף על פי שנהנה בראייתו. כן, אדם אסור להסתכל אפילו בעקב של אשתו, למרות שהעקב הוא כל הזמן גלוי, אבל יש לו מזה מחשבה לא טובה שעקב מכוון נגד אותו מקום, זה הכוונה. שמעקב הוא בא להרע שבא שדרכה לחסות אותם.
אבל הפנים אף פעם היא לא מכסה. אז מותר להסתכל בפנים שלה. יכול להסתכל בפנים של אשתו, אפילו שהוא נהנה. נהנה, אבל הוא לא בא מזה לידי חטא, בגלל שזה אשתו, והיא עתידה להיות מותרת לו. אז אין בעיה, זה רק בעיה של כמה ימים, היא תטבול, הכל יהיה בסדר. אז הוא לא בא אחד השולם מדע עבירה. לא שבי כתרה ועביד איסורה. אדם לא עוזב דבר שהוא של היתר, והולך לעשות דבר שהוא של איסור. לכן צריך מאוד, האמת, מי ש מתבונן היטב היטב, השורש של שמירת העיניים מתחיל בבית. ודי למבין. השורש מתחיל שמה. אם אדם שמה שומר את העיניים, השלב השחלקו, יהיה לו קל לשמור את העיניים בחוץ. כי זה משמה בא השורש. אז הוא אומר, הנה, אתם רואים, יש דינים של הסתכלות בבית, לא דווקא בחוץ. לא הסתכל אפילו בעקבה של מי שלשתו נידה, בגלל שאסור להסתכל. לכן אדם יזהר בדבר הזה. ראוי לה שתייחד לה בגדים למי נידותה, כדי שיהיו שניהם זוכרים תמיד שהיא נידה. האדם נמצא בבית עם אשתו שעה, שעתיים, שלוש. לפעמים אדם שוכח שאשתו היא נידה, לא נזכר בזה. אז החכמים מצאו עצה שהיא תלבש בגד מיוחד למי נידותה. בגד שהוא לא כל כך יפה, הוא לא כל כך סימפטי, היא לא כל כך אוהבת אותו, והיא תלבש את זה, כמובן, באופן שזה לא, היא לא תתגנה בפני בעלה, שזה שהיא לובשת בגד שהוא בלוי, שהוא, זה גמרא אומרת שחקים, בגדים שחקים, מה זה שחקים? שחוק, מרוב שיושב עליו, אז הוא נשחק, ואת הגמרא למה יחזה? למה זה ראוי? אתה אומר שהבגדי שחקים, שמחלקים את הכתובה, נותנים את זה לאישה. למה זה ראוי לה? מה היא צריכה את זה? את הגמרא ראוי לה למי נידתה. בשעה שהיא לא תאורה, היא לובשת את הבגדים האלה, ואז בעלה מסתכל, ואה, נזכר. מה פתאום היא לובשת ככה? זה לא כל כך מוצא חן בעיניי. היא נידה. אז הוא מבין, משלים עם המצב. אבל אם הוא לא משלים המצב, הוא אומר לו, אני רוצה שתלבשי יפה. אני רוצה שתלבשי יפה. אני לא רוצה שתלבשי ככה. תלבשי יפה, תתאפרי. אומר השולחן ערוך, בקושי יתירו לה להתקשט בימי נידתה, אלא כדי שלא תתגנה על בעלה. חכמים יתירו, תתקשתי, תתייפי בעיני בעלך, כמובן, לא באופן שיבוא לידי איסור. בעלה הוא חזק, אבל מה, הוא לא רוצה לראות אותה בצורה לא יפה. נגיד, הכיסורו שלה ככה, חצי על הראש, חצי ירד, זה לא יפה. אישה, למשל, מישהו דופק בדלת, מה היא עושה הדבר ראשון? הולכת לראי, מסתכלת אם היא נראה טוב, הכל בסדר, אחר כך יוצאת לראות מי דופק על הדלת. למה שלא תלך ישר? לא, אולי המטפחת עקומה, אולי היא לא נראית טוב, אולי יש לה איזה משהו, אכלה גלידה ויש לה גלידה על השפתיים, זה לא יפה. אז היא בודקת את עצמה קודם. האיש לא, תופעים על הדלת, על המקום הוא עליה. הוא לא מסתכל בראי או משהו. למה? זה רגש. האישה יש לה רגש, אז היא יותר נמצאת בדבר הזה, מפחדת, אולי יראו. אז זה אומר, בקושי יתירו לה להתקשט. זאת אומרת, אם תבוא אישה ותשאל אותנו, אני רוצה להתקשט, אני יכולה או לא, יגידו לה, לא ראוי, לא ראוי. כמו שהאבות רבי נתן כותב, שכל המקשט את עצמה בימי נידותה, אין רוח חכמים נוחה ממנה. וכל המנבל את עצמה, בימי נידותה, רוח חכמים לא חיים אליה. אבל כל זה בתנאי שהבעל מסכים. כמו אלה שהולכות עם שעל, הולכות עם על הפנים, גם כן איזה כיסוי או משהו, אדם פעמים שואל את עצמו, מה, הבעלה מסכים שתלך ככה? כן, הוא מסכים.
טוב, מסכים, בסדר, אז אין בעיה. לכן הוא אומר, אבל אם הוא לא מסכים, אז היא חייבת להוריד את זה. זה מה שכתוב כאן, רבותיי. בקושי תראו לה שתתקשט ממני דותה. דבר כזה עשו רק שלא תתגנה על בעלה. ואני אומר לה, תראי, את מתגנה עליי. מה זה, את הולכת ככה בחום? בחום הזה, אם יש 36 מעלות, אצלה יש 40 מעלות. מרוב החום. בעלה לא רוצה שתלך. היו אצלי מקרים שהוא אומר, אני לא רוצה. בסוף הם התגרשו. אומרת, לא, זה צניעות, צניעות. טוב, צניעות אם בעלך מסכים. אבל אם בעלך לא מסכים, את מבאשת אותו, הוא אף פעם לא יצא איתך לטייל. אף פעם, ראיתם פעם כל הזמן הולכות לבד. למה? הבעל הוא לא מתבייש ללכת איתה. אז זה דבר שצריך לדעת. אסור לעשות דבר שהבעל מתבייש. או שהבעל לא רוצה. חוץ מאם הבעל מבקש דבר שהוא שתלך לא בצניעות, על זה אין ויתורים. אין ויתורים. ולמה זה? למה החצאית שלך שלושת רבעי? תלכי שתי סנטימטר מעל הברך. אוי ואבוי. אוי לנו שכך עלתה בדורנו. שיש בעלים שמכריחים את האישה. ומסכנה לא יודעת מה לעשות. הוא אומרת, אני מתביישת. יש לי ילדים גדולים בישיבות. מה יראו אותי שאני הולכת עכשיו, הייתי הולכת עם מטפחת, אני הולך עם פאה, הייתי הולכת בצנוע שלושת רבעי, עכשיו אני אלך קצר, מה זה? מה יהיה? שם ישמור. זה בעל לא יכול, שתתגנה או לא תתגנה, הוא אומר לה, זה מגונה בעיניי. זה לא מגונה. אשת חיל, לובשת כמו שצריך, זה היופי. זה היופי, איך כתוב? אבל החן ואבל היופי, כן? שקר החן, שקר החן ואבל היופי. אישה יראת השם, היא תתעלה. הצליעות זה היופי של האישה. החזוני שאומר, איך האישה יש לה עולם הבא? הרי לא לומדת תורה. איך יש לה עולם הבא? על ידי הצניעות שלה היא זוכה לעולם הבא. הצניעות שלה מביאה אותה לעולם הבא. שגם בימים חמים, מאוד חמים, היא יוצאת, היא הולכת לקנות, היא לא תלך עם משהו קצר, חד ושלום. למרות שאם תלך עם קצר, יהיה לה נעים. היא תוכל לסבול את החום. לא, היא תלך ארוך כמו שצריך, בצניעות, ועל זה תקבל עולם הבא. זה העולם הבא שלה, של האישה. אני לא רוצה להתייחס אם זה הנהגה טובה או לא, כי לכל צד יש צד. אני רק אומר, אם זה בעלה מסכים, זה משהו אחר. אז הבעלה רוצה ככה. יש כאלה שהבעל רוצה ככה. זה מעניין, הוא ככה רוצה שתלך. כל המלאכות שהאישה עושה לבעלה, נידה עושה לו. חוץ ממזיגת הכוס, שאסורה למזוג לו הכוס בפניו ולהניחו לפניו על השולחן, אלא אם כן תעשה שום היכר כגון שתניחנו על השולחן ביד שמאל או תניחנו על הקר או על הכסף. זאת אומרת ככה, יש חמש מלאכות שהאישה חייבת לעשות לבעלה. מתוכם יש שלוש מלאכות שחייבת לעשות אותם כשהאישה תאורה, שזה מביא חיבה בין האיש לאישה. מהם המלאכות שמביאות חיבה? שעל זה אומר הרמב״ם, ולכך ציבו חכמים, שתהא מוזגת לו את הכוס, ומצעת לו את המיטה, ורוחצת פניו ודה ורגליו. זה שלוש הלכות, שלוש מלאכות שהאישה חייבת לעשות לבעלה. זאת אומרת, זה מחמש מלאכות שהאישה חייבת. אבל בזמן שהאישה לא תאורה, אז מבשלת ומניקה את בנה, זה החמש. אז זה בסדר, תבשל. מה יש בזה לבשל? אדרבה, אישה יכולה לבשל לבעלה גם כשהיא נידה. ומניקה את בנה, מניקה את הבן, זה החמש מלאכות. עכשיו, מתוכם, שלוש מלאכות אסור לעשות בזמן שהיא נידה.
מה הם? מזיגת הקוש, תא ורחיצת פניו, ידיו ורגליו. מזיגת הקוש לא פירושו שיש לי בקבוק יין ואני שופך לתוך הקוש. לא, לא זה הכוונה מזיגת הקוש. גם זה אסור, אבל לא, לא זה מזיגת הקוש. מזיגת הקוש שהיא למשל שופכת יין לבעלה עד פה, 3/4. והרבע שמה מים, יש לה קנקן של מים ובקבוק יין, שופכת 3/4 יין, רבע מים. בעלה אוהב ככה, זה מה שהוא אוהב. זה נקרא מזיגת הקוש, למזג, כמו מזוג אוויר. מה הוא עושה? למה קוראים מזוג אוויר? בחוץ חם, כן? אז הוא ממזג את האוויר, שיהיה לך קריר, יהיה לך הפוך ממה שיש בחוץ. אותו דבר גם פה. הוא לא אוהב שהכל יין. הכל יין זה שורף לו את הגרון, לא טעים לו. אבל כשהיא עושה רבע מים ו3/4 יין, או 2/3 יין ושליש אחד מים, או חצי חצי, אני פעם קיבלתי יין חזק, חזק, ממש. אחד עשה אותו מצימוקים. אמר לי, תיזהר, יין הזה חזק, לא תשתה אותו איכשהו. אמרתי, איך נשתה? אומר, חצי מים, חצי יין. ועדיין היה חזק. הייתי שותה אותו, ועדיין היה חזק. אז כל איש, כל בעל, הוא אוהב, אז בזמנם זה היה מצוי מאוד, שאנשים היו שותים יין. הגמרא אומרת שהיו שופכים על זה קצת מים חמים ושותים. וזה היה עיקר השתייה שלהם, יין. אפילו היום יש אנשים שסובלים מבעיות של מעיים או כבד, או הרופא אומר להם, אתה תשתה כל יום בקבוק יין. כל יום בקבוק יין. למה? זה היין הוא מרפא גם. לא חושבים היין הוא פעמים מרפא, פרט יין יבש. לא ישתה אדם יין עם סוכר, זה יכול לבלבל אותו לגמרי. אבל למנוע אותו מעבודת השם. אבל יין יבש, זה בריא, זה טוב. רק מה, לא כדאי. אם האישה לא רוצה, לא כדאי. לא כדאי להתווכח איתה. מתי אסור המזיגה? אסורה המזיגה. כשהיא מוזגת לפניו ומגישה לפניו. שתי פעולות. הוא רואה איך שהיא מוזגת. כן, הוא רואה אותה שופכת יין עד פה, אחר כך מים. הוא נהנה לראות איך שהיא הולכת לפי הטעם שלו. אחר כך מביאה לו את זה בבקשה. זה אסור. שמים לב, שתי פעולות. הוא ראה שמזגתי ושמתי לו את זה. אבל אם הוא לא רואה שמזגתי, היא מוזגת במטבח ומביאה ומגישה לפניו, מותר. הפוך, הוא רואה איך שהיא מוזגת, אבל היא נותנת לו את זה ביד שמאל, או שמה את זה קצת רחוק ממנו, אז זה לא חיבה. חיבה לשים ממש לידו. הבאנו דוגמה, מלצר בחתונה. יש 6-7 אנשים מסביב לשולחן. לזה הוא נותן את הצלחת ממש לידו. לזה לידו, לזה לידו, לזה לידו. לזה אומר לו, הנה, המנה שלך פה. והולך. אז הוא נפגע, אומר, מה, אני שונה מכולם? למה המנה שלי פה והמנה שלהם לידם? אז יש בזה חיבה. לכן, כשאישה מוזגת את הכוס, יכולה למזוג את הכוס, אבל לא תשים לפניו. שים את זה מרחוק. הבעל כבר שם לב. למה היא שמה את זה מרחוק? כי היא נידה. אז הוא זוכר. וגם כן נמנע חד ושלום מלעשות דבר אסור. עוד מלאכה שהיא אסורה, אסור להציע מיטתו בפניו. זאת אומרת, מה הכוונה? אישה מכינה לו את המיטה. שמה לו סדין, שמה לו קרית. שמה לו עוד סדין שהתכסה בו, והבעל רואה, עומד ורואה איך שהיא מכינה לו את המיטה, זה אסור. למה? זה תעשי כשאת תאורה, זה טוב שתעשי את זה,
לפי כך ציוו חכמים, חכמים על זה ציוו, שמה? שהאישה תמזוג לו את הכוס, ודבר שני, שתקשט לו את המיטה, תכין לו, תציע לו את המיטה. אבל אם למשל על המיטה שלו אין מזרון, המזרון עומד שם להתאוורר במרפסת, והיא סוחבת את המזרון כדי לשים את זה על המיטה, והוא עומד ומסתכל, זה מותר. למה? משום שזה תורח, זה עבדות, זה לא חיבה. אין בזה שום חיבה, כן? הוא אומר, ודווקא פריסת סדינים והמכסה שהוא דרך חיבה, אבל הצעת הכרים והכסתות שהוא תורח ואינו דרך חיבה, שרי זה מותר. ושלא בפניו, הכל מותר. אפילו הוא יודע שהיא מצאת אותה. אם זה לא בפניו, אז אין בעיה. אבל אני יודע, אני שומע איך שהיא דופקת על המזרון ומכינה לי את המיטה. אז מה יש? העיניים זה העיקר. ולא תסורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא כתוב אחרי אוזניכם. אם אדם שומע משהו, לא. אם אדם רואה, זה הכי גרוע. ראייה, אדם צריך להיזהר, לשמור על העיניים, שלא יקלקל את הראות שלו. פה הוא כותב הצעת קרים וקסתות. ותמיד היה קשה, מה, קרים, זה כל כך כבד. אדם לא יכול להרים מרים, אפילו באצבע קטנה אומרים קרית. מזיז אותה, הכל ספוג בפנים. אני מדבר על קריות של היום. אז מה שוחר הוא כותב, קרים וקסתות, זה מותר. למה מותר? כי יש בזה תורח. איזה תורח יש בקרים ובקסתות? מה תורח? אז מי שזוכר את הימים הקודמים, לפני 40-50 שנה, הקריות לא נוצות. קש. קש היה מזרונים קש, וממש היה כבד, אי אפשר להרים את זה. אנחנו בתור ילדים, אולי שלושה מרימים קרית, שלושה. ובוא נרים את הקרית מפה לפה, לא יכול, בוא תעזור לי פה. מרימים את הקרית, אז קרית כזאת, אם אתה נותן מכה למישהו על הראש, אתה יכול לעלף אותו, ממש. זה משהו כבד מאוד. עכשיו זה מובן. קרים וקסתות זה דרך שלא יש, אין פה חיבה, אין פה שום חיבה. לפי זה גם מוסבר, המרן בסימן קופצדי, בדיני כתמים אומר, אם היא לקחה את העד בדיקה ושמה אותו מתחת הכרית, תחת הכסף, היא מצאה דם של קינה בעיגול, בגריס ועוד, טמאה. אם לא, תאורה. אז תשאל את עצמך, איך אפשר להרוג קינה על ידי קרית? קרית שספוג, אתה יכול להרוג קינה? אתה לא יכול, תעשה ככה, היא לא תמות, לא יקרה לה כלום. אבל בזמנם זה מובן. המזרון היה קש, והקרית הייתה קש, בקלות, אתה לוחץ על הקינה, היא נמחת, זהו. יש הרבה דברים שאם לא משחזרים את ההווי שהיה פעם, אז לא מבינים את זה. כמו שלמרן שוחר הוא כותב, אם אתה מוריד ציר מעל הפלטה, כן, ואתה רוצה אחר כך להחזיר, צריך שעדיין יהיה בידו, וגם כן שיהיה רותח, שהמים עדיין רותחים. הורדת את זה מעל האש ועוד רותחים. יש היום סיר שאתה מוריד אותו מעל האש וזה רותח? אין סיר כזה. אין סיר כזה שרותח. אז מה התירוץ? התירוץ הוא פשוט. אז היה להם סירים של חרס. והחרס היה עבה, וזה היה שומר את החום. אז גם כשאתה מוריד מעל האש, ממשיך לרתוח. אני בעיניי ראיתי, לא ראיתי סיר של חרס, אבל ראיתי משהו דומה. עושים חמין אורז, וזה נשרף, החלק איזה סנטימטר של אורז נשאר. כן, אוהבים את זה, אה?
לא, אבל נגיד אלה שלא שמים את תפוחי אדמה שמה, אלא רוצה עכשיו, היא רוצה להוריד את זה. איך היא תוריד את זה? שמה מים ומרתיחים את זה, כן? וככה זה יוצא. אז אני זוכר, היינו שמים מים, מרתיחים, אחר כך מורידים רגע את הסיר, אני רואה הסיר רותח. חכה שהיא עוד מבעבע, מבעבע. אמרתי, זהו, הבנתי את מרן. עכשיו אני מבין מה שולחן ערוך כותב. בזמן השולחן ערוך היה סירים עבים של חרס. החום היה נשמר 3-4 דקות. זה היה פלא לראות. היום לא, היום מתחמם מהר ונכבה מהר. גם אז היה לאט לאט עד שמקבל חום, הסיר שעשוי מחרס, לוקח לו זמן עד שמקבל חום. אסורה ליצוק לו מים, לרחוץ פניו ודה ברגליו, אפילו אינה נוגעת בו, אפילו הם מים צוננים. אז זה ההלכה, זה המלכה, מלכה שלישית שאסור לאישה לעשות לבעלה, שלא לשפוך לו מים על הידיים או על הגוף, והוא ככה מתרחץ, לשפוך לו על הגוף, זה אסור. זה נקרא לרחוץ לו פניו ודה ברגליו. לא הכוונה לגוע בו, לעשות עם ליפה, לא, זה ודאי, אסור לגוע בו. אבל מה? לרחוץ לו, לשפוך עליו מים, למשל הבעל יש לו בוץ על היד, אומר לה תפתחי את הברז, פותחת את הברז והמים יוצאים והוא שוטף את הידיים. צריך להיזהר שכשהיא פותחת, הידיים שלו לא יהיו מתחת לברז, כי היא פותחת והיא שופכת לו מים על הידיים, אלא תגיד לו תרחק את הידיים ותפתח. הוא לא רוצה לפתוח, לא ללכלך את הברז. אז היא פותחת, אחר כך הוא מכניס את הידיים ורוחץ אותם. אבל לא כשהידיים שלו מתחת לברז, אז היא רוחצת לו, פותחת המים. לא, באופן כזה אין בעיה. כן, היום בעזרת השם אנחנו נדבר על הנושא איך מתייחסים לזולת. כן, איך מתייחסים אדם לחברו. אבל לפני כן, כדרכנו בקודש, אנחנו מעוררים על כל מיני עניינים שבני אדם לפעמים לא שמים לב. אסור לישון בבית הכנסת. סתם שתדעו, יש הבדל בין בית הכנסת לבין בית המדרש. אומנם בית המדרש, החומרה, הקדושה שלו יותר מבית הכנסת, כי שם גם מתפללים וגם לומדים. אבל מצד שני, לתלמידי חכמים שלומדים בבית המדרש, מותר להם לישון בבית המדרש. מותר להם לאכול בבית המדרש. אבל לסתם אדם שהוא לא תלמיד, שהוא לא לומד, לא לומד תורה, על סמך מה אתה נכנס פה בשביל לישון? אתה נכנס פה בשביל לאכול? לא, תשמע תורה, יהיה לך מותר לישון, יהיה לך מותר לאכול. אבל בבית הכנסת רק מתפללים, אסור לישון בבית הכנסת. אני, לא בבית מדרש, יש לפעמים בית הכנסת שהוא בית מדרש, לא מדבר על זה. מדבר בית הכנסת נטו, רק בית הכנסת. אז אסור לאדם לישון בבית הכנסת, אסור לאדם לאכול בבית הכנסת. לכן אם אדם רואה את חברו שהוא יושן בבית הכנסת, צריך להעיר אותו בנחת. לאט לאט, כן, ידבר איתו, תראה, זה פה בית הכנסת. כל שכן אם אדם יושן באמצע התפילה או באמצע הדרשה, שצריך אדם להעיר לו, שלא ישן. או שהבן ישעי כותב, הוא יושן בבית הכנסת בחג הסוכות. חג הסוכות אסור לישון מחוץ לסוכה אפילו זמן מועט, כי אדם בזמן מועט מספיק לו לישון בשביל כמה שעות שלא ישן. זמן מועט יש לו חשיבות, בשינה יש לו חשיבות, באוכל אין לו כל חשיבות. אדם יוכל מחוץ לסוכה, מותר, עד קבצה יכול לאכול מחוץ לסוכה, אבל לישון מחוץ לסוכה אפילו מעט אסור. אז יש שלושה מקומות: בית הכנסת, יושן בית הכנסת, צריך להעיר אותו, יושן בשעת הדרשה או בשעת התפילה, גם כן צריכים להעיר אותו שלא ישן. גם כן, אם הוא מביא את הבן שלו,
והבן שלו יושב, הוא נרדם, נרדם. אז איזה חינוך אתה נותן לבן? אתה נותן לו חינוך שמותר לישון בית הכנסת? צריך אדם להיזהר. מחוז ירושלים, יש, אתם יודעים, התימנים, כמעט כל אחד, כל משפחה יש לה בית הכנסת. אז אולי שם, אני לא יודע מה, אם לומדים שם, לא לומדים, אולי לומדים בכנסת, רק מתפללים. בכל אופן, אם זה מקום שרק מתפללים, כמה דקות, צריך לשים את הראש שלו כמה דקות. גם זה אסור. מעלים בקודש ואין מורידים. על מה זה נאמר? על מה יש להעיר פה? יש להעיר על אותם אנשים שיש להם ספר הפטרות. והספר הפטרות הזה, חושבים אותו כמו ספר תורה חד ושלום. וזה לא נכון. ספר תורה, קדושתו גדולה מאוד. ואילו ספר הפטרות זה סתם. זה אפילו על נייר כתוב, לא עור, לא כלום. וגם כתובה רק ההפטרה, לא כל הספר. כמו אצל אשכנזים, יש להם את כל, נגיד, ההפטרה שכל ההפטרות האלה של הפורענות, אז זה הרמיה. אז יש להם, כמו שיש אצלנו ספר תורה, הם יש להם על עור, כל ספר הרמיהו. והם פותחים בדיוק איפה שעושים הפטרה. אז זה... כן, זה מה שאני מדבר עכשיו. הפטרות מקלף. אז זה אין לו קדושה כמו ספר תורה. לכן, הספר הפטרות, בכלל ספר הפטרות זה פחות, הרבה פחות ספר הפטרות. הכי טוב זה לקנות תנ"ך, אנחנו הספרדים, לא מדבר על אשכנזים, הם יש להם את הספרים מעור. אבל אנחנו צריכים לקנות להפטרות, מי שרוצה לעיון נשמת אבא שלו, לעיון נשמה הכי טוב. שקוראים בזה כל שבוע, וזה תנ"ך, זה תנ"ך שלם, ואיפה שזה הפטרה זה כתוב באותיות גדולות. אז רואים, זה הפטרה, מפה עד פה זה הפטרה. אבל הוא יש לו, הנה, זה בגודל כזה בערך, כן? וזה מונח, כל מי שקורא הפטרה, להכין לו את זה. הגבאי צריך להכין, לשים שם איזה דף, כדי שלא יצטרך מברך, ואחר כך מתחיל לחפש איפה זה, לא. לא יתחיל לברך עד שיהיה פתוח במקום, שיהיה פתוח, לפעמים טועים. חושבים שזה הפטרה כזאת, ועושים הפטרה אחרת. דרך אגב, ההפטרות של הנחמה, שבעה הפטרות של הנחמה, לא משנים אותן בשום פנים ואופן. גם אם יחול ראש חודש בשבת, כן, לא יגידו השם כיסי וארץ אדם רגלי, לא. ממשיכים בשבעה דנחמתה, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ורוצה שאנחנו נשמע את כל הנחמות על הר ציון, על הר קדושה, על ילך מבשרת ציון, על הר גבוה, על ילך מבשרת ציון, הרי מבכוח קולך, מבשרת ירושלים, איזה דברים נפלאים, מי שיקרא את זה מקבל עידוד, איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. למה הימים האלה שעברו עלינו, היה נדמה לנו שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו מאיתנו. גם כי תרבות תפילה אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. דברים קשים. עכשיו מנחם אותנו. כי ששר ימות תנחמנו, כי נחמכם מאותנו. אז רואים כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. לכן, לא לשים רימונים של ספר תורה, על ספר הפטרות. אסור לעשות דבר כזה. זה חד ושלום מבזה את ספר תורה. לכן רימונים של ספר הפטרות יעשו אותם מיוחד. שכל מי שיראה יגיד, זה של הפטרות. או שלא ישימו להם בכלל רימונים. לא צריך רימונים. לא צריך רימונים. או שכל הזמן יהיה רימונים, לא להוציא ולהחזיר, לעשות איזה תכסיס שאדם לא ישכח. אז הנה כאן, מעלים בקודש ולא מורידים. אסור לך להוריד, אתה צריך להוסיף ולא לגרוע. ולא לשים אותם בתוך ארון הקודש. לא לשים. למה? ארון הקודש זה עבור ספרי תורה. אתה שם שם ספר הפטרות, יש כאלה שמראש עושים את ארון הקודש, יש לזה בצד ימין.
איזה ספר, איזה דלת קטנה, ושם שמים את ה... זה משהו אחר, או למטה. אצלנו בתקנית שאול קצת כאן, היו שמים את זה מתחת. היה עוד איזה ארון, ארון כמו פה, ושמים את זה בארון למטה, לא בארון למעלה. וגם כשעושים רוקדים בשמחת תורה, כן, צריך להיזהר. גם כשפותחים את הספר תורה להראות לכולם, ראיתי מקום אחד, פותחים את ההפטרות, להראות איזה הפטרה קוראים היום. זה אסור לעשות דבר כזה. אתה עושה כבוד למישהו, תעשה לו כבוד שהוא מיוחד לו. אם אתה עושה לעוד כמה, הורדת לו את הערך שלו. אסור לתלות פרוכת לארון הקודש שמצוירים בצורות של עריות, לספרדים. אשכנזים נהגו בזה יותר. אני זוכר, אני לא יודע, היום כבר לא רואים את זה, אבל אני זוכר, לפני הרבה שנים, היה שתי עריות מעל הספר תורה, היה שתי עריות עשויים מדיקט, דיקט או ברונזה, או, וגם על, על הפרוכת היום מציירים עריות. לנו זה אסור, משהו, אסור גמור. לכן צריך לא להקדיש פרוכת כזאת. אדם במקום לעשות עילוי נשמה לאבא שלו, עושה לו צער. למה? זה ההלכה, זה אסור לעשות עריות. לכן, או למשל כוכבים, לעשות כוכבים, יש כאלה עושים כוכבים, להוריד אחד מהם. שלא, הרי הכוכבים זה כמו שפיצים, נגיד שש או חמש, אז אחד להוריד. לפרום, ילך לחיית שעשה את הפרוכת, תגיד לו, תעשה לי, תפרום פה ותעשה את זה ישר. ככה כל מי שראה, רואה, זה לא כוכבים, כוכבים לא נראים ככה. למרות שהכוכב בכלל הוא לא נראה ככה, אין לו זנבות, חוץ מכוכב שביט יש לו זנב, אבל כולם אלה הם עגולים. אלא מה, זה כמו ניצוץ של אור. השפיצים האלה, זה כמו הקרניים של האור של הכוכב. אז כיוון שככה מציירים כוכב פה בעולם הזה, כן? אפילו ששם זה אחרת, אז זה אסור, בצורה הזאת זה אסור. אני ראיתי פרוחות שממש היה שם כוכבים, ופרמו את זה, עשו את זה ישר, בלי השפיץ הזה שמראה על, על אור. כן, עוד אדם כותל המערבי, שריד בית מקדשנו, שלא זזה ממנו שכינה, מי זה עומד אחר כותלנו? זה השכינה שהיא לא זזה מהכותל המערבי. אז כיוון שכך, אדם צריך מאוד להיזהר, לא לעשות, לא לבוא לשם טיול. יש כאלה נכנסים, עומדים, מצלמים אותם. עוד לא אמרת פרק תהילים, לך תגיד פרק תהילים, נשק את הכותל. כן, הנשק הבנייך, כל הקדושה נמצאת שם באבנים האלה. כמו שירמיהו עלה בשלום, שנחרב בית המקדש, שרפו את בית המקדש, הוא היה בענתות, הלך לקנות מחנמאל בן דודו, לקנות את השדה. וכשהגיע לשם, או כשהוא הגיע לעיר, ראה עשן עולה, אמר, אה יופי, עם ישראל חזרו בתשובה, וזה קורבנות, עשן של הקורבנות, ככה הוא חשב. כשהגיע ראה, אוי ואבוי, מה הוא רואה? הכל שרוף, הכל. אז היה לוקח את האבנים, מנשק ובוכה. לוקח את הקרשים של בית המקדש, מה שנשאר, מנשק ובוכה. עד שאפלטון, שהיה בזמנו, החכם יווני, שהוא היה משהו מיוחד, היה בזמנו, התחיל, שואל אותו, אני לא מבין, אתה אדם גדול, מלא חוכמה, מה אתה מנשק את האבנים האלה? מה יצא לך מלנשק? ואתה עוד בוכה, על מה אתה בוכה? די, גמרנו, נשרף. אז הוא אמר לו, יש לך שאלות שהתקשית בהם? אתה אדם נכבד, אדם בעל דעה. היה לך בטח איזה קושיות או שנשארו לך קושיות. אמר, כן, לי ולחבריי, אמר, תביא את כל השאלות. כל שאלה שהוא שואל, היה עונה לו. עוד שואל, עד כדי כך שהוא הסתפק, אולי עומד לפניו מלאך ולא בן אדם. איזה חוכמה. אמר לו, נו, אני שואל אותך עכשיו שאלה. למה אתה מנשק את האבנים האלה? עוד יותר אני, יש לי קושייה עליך.
אחרי שהראית את חוכמתך. אמר לו, תדע, מהאבנים האלה באה החוכמה שלי. שבית המקדש היה בנוי, והייתה השכינה שרויה, כן? אז היה יורד חוכמה נפלאה לבני אדם. מי שלחרה בית המקדש, כבר גמרנו, אין חוכמה, אין תבונה. ככה הגמרא אומרת, מסכת סוטה. בטל היופי של הפירות, טעם הפירות, אנשים היו לומדים בעמידה, התחילו ללמוד בישיבה, לא יכולים, לא היה להם כוח, הכל ירד, גם גשמי, גם רוחני. אז לכן, אדם צריך לשים לב, לכבד את הכותל המערבי, כמה שאפשר. מי שיכול לעשות תעני דיבור, יעשה תעני דיבור. הוא הולך לפקוד את הכותל ל-20 דקות, חצי שעה, לא מדבר עם אף אחד. הוא הולך ישר, לוקח סידור, או לוקח תהילים, קורא, משתפך לפני הקדוש ברוך הוא, ומתפלל, מה שצריך להתפלל על הילדים שלו, יש לו איזה בעיה בבית, יש לו איזה... או דבר כללי לעם ישראל, אנחנו צריכים כל יום להתפלל על עם ישראל. כל יום יש גזרה חדשה. הם יושבים כל הלילה וחושבים איך לפגוע בחרדים. כל הלילה יושבים, ממש, כל הלילה. למה? לראות איך להציק לחרדים. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הוא רבות מחשבות בלביש, ועצת השם היא תקום, מפיל להם את כל הרשעות שלהם שהם רוצים לבוא נגדנו. אז אנחנו צריכים להתפלל. מה, זה לא כואב? זה כואב. אדם שומע דברים כאלה. פה פרצה, פה פרצה, פה פרצה, מה יהיה איתנו? צריכים לברוח, לברוח מהארץ. מה נעשה כדי להיות, להחזיק מעמד? לכן, בעזרת השם, כי לא ייטוש השם עמו, ונחלתו לא יעזוב, בעזרת השם, הכל יהיה בסדר, לא צריכים לדאוג. זה החבלי משיח האמיתיים, ככה כתוב. שיגיעו לשער הנון של הכפירה, שער הנון. אנחנו רואים את זה בחוש, איך שבני אדם רואים מה, ככה עבר עלינו עוד 9 באב, אנחנו לא נושענו, יש כאלה שנופלים, ויש כאלה שמחזיקים מעמד. אנחנו צריכים להחזיק מעמד, לתפוס טוב טוב, כדי שלא ינערו אותנו גם כן. כיצד התייחסות לזולת, איך מתייחסים לזולת? הגמרא מספרת, מסכת ברכות, תניא, אמר רבי יוסף, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים להתפלל. בא אליהו זכור לטוב ושמר לי על הפתח עד שסיימתי תפילתי. מה זה שמר לי? חיכה לי. ואביו שמר את הדבר, חיכה. אז חיכיתי, חיכה אליהו הנביא. לאחר סיימתי תפילתי, אמר לי, שלום עליך רבי. אמרתי לו, שלום עליך רבי ומורי. אמר לי, בני, מפני מה נכנסת לחורבה? שימו לב באיזה עדינות הוא מדבר איתו. רבי יוסי עשה דבר שזה אסור לעשות. הוא התפלל בתוך החורבה, אין נכנסים לחורבה. מכמה סיבות, מפני החשד, מפני המפולת, אבל אסור להיכנס ל... עושה איסור, אדם שעושה איסור, היה צריך להגיד לו, איזה חכם אתה, אתה חכם אתה? אתה לא מתבייש, נכנס ל... לא חד ושלום, לא ענה לו ככה. הגמרא בכוונה מביאה את המעשה, כדי שאנחנו נלמד איך מתייחסים לבן אדם שעשה עבירה, איך מעירים לו. אמר לו, בני, בני, מפני מה נכנסת לחורבה? אמרתי לו להתפלל. ואמר לי, עליך להתפלל בדרך. בדרך, למה בתוך החורבה? אמרתי לו, ירא הייתי, שמא יפסיקו בי עוברי דרכים. אנשים נוסעים, באים, סוסים, עגלות. אז אני לא יכול להתפלל ביישוב הדעת. פה, יש לי 4 קירות, אני יושב ככה מתפלל. אמר לי, היה לך להתפלל תפילה קצרה. אין לך שום יותר להיכנס לחורבה. היית, מה, אתה דואג שמה, שמבלבלים אותך? בטח אם אתה תתפלל תפילה ארוכה, אז בטח שיבלבלו אותך. תפילה קצרה. אותה שעה למדתי 3 דברים.
למדתי שאין נכנסים לחורבה מפני החשד, שלא יגידו שהוא הולך שמה לעשות עבירה, וגם מפני המפולת, כן? יכול להיות שפתאום, עכשיו ייפול. לא ראינו מפולת במיאמי, משכנים אנשים כיפחו את חייהם במפולת הזאת, אז אי אפשר לדעת, בניין עומד על עומדו, פתאום הוא מתפרק. אי אפשר, כל שכן חורבה, שזה דבר ישן נושן, שכל רגע עומד לי פה. כמו שגמרא אומרת, אסור לעבור תחת קיר נטוי. אתה רואה שהקיר בנו אותו ישר. ועכשיו הוא פתאום התחיל לנטות ימינה או שמאלה, אז אתה מבין שיבוא היום הזה שזה ייפול. היה רב נחמן, היה עשיר גדול, היה יוצא עם המרכבה שלו ביום שישי, מסתובב, רואה אם יש קיר שעומד ליפול, ולהם, לעבדים שלו, תשברו אותו, תבנו חדש. ככה היה עושה, עושה סיבוב, לראות מה קורה בעיר. אז יש חשש של מפולת. אז חד ושלום אדם הכי עצמו לסכנה, אמר לו, למדתי שאין נכנסים לחורבה מפני החשד ומפני המפולת. ולמדתי שמתפללים בדרך, שאדם יכול להתפלל בדרך. אם, מה יעשה? כל הזמן זה דרך, אין לו איזה מקום ששם עצים שיכול להתפלל בין העצים. הכל פתוח, אז מה יעשה? הגיע הזמן תפילה, התפלל. ולמדתי שהמתפלל בדרך מתפלל תפילה קצרה. טוב, נגמר העניין הזה. אמר לי, בני, מה קול שמעת בחורבה? קצת לראות אם הוא באמת שמע בת קול, לא שמע בת קול. אמרתי לו, לא שמעתי בת קול. שמנהמת כיונה, פעם שמעתם יונה איך היא, כן? ככה היא עושה. שמעתי בת קול שמנהמת כיונה, ואומרת, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, והגדיתי מבין האומות. כשבחור אומר את זה בצער, בניי, לא ככה התרתי בכם, לא ככה אמרתי לכם, שלא תעשו כך. ובשעה שעונים יש מי הגדול מבורך, כוונה יש מי רבה מבורך, שבחור אומר אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו. מה לו לאב שיגלה את בנה? מה להם לבנים שיגלו מהשולחן אביה? כי בכל כשבחור מתחרט, מרחבה, למה זרקתי אותם מהארץ? הייתי משאיר אותם, אבל אי אפשר להשאיר אותם. עבדו עבודה זרה, הפנו את אחוריהם להיכל, עשו דברים נוראים. היצרה של עבודה זרה היה פעם פי שתיים היצרה של עריות היום. אם אנחנו שומעים דברים שיוצאים מגדר השכל, מגדר הרגיל, מה שקורה בעניינים של עריות, אז היה כפול. איך אמר לו מנשה לרבי אשי? בא לו בחלום. אמר לו, אם היית בזמן שלי, היית מרים את הגלימה שלא תפריע לך לרוץ, והיית רץ לעבוד עבודה זרה. אתה לא יודע איזה תענוג היה לעבוד עבודה זרה. איזה משיכה, איזה תאווה. תאווה שאי אפשר. לא יכולים לתאר אותה היום, כי אם נבוא לדמות אותה לעריות, ועריות, עין אחד הוציאו לו ליצירה של עריות, אז הוא לא חזק כמו שהיה פעם. אז אם היה, אוי ואבוי. ואיזה לשון חיבה הוא דיבר איתו, בני, מה נכנסת לחורבה, בני, מה זה, היה צריך להוכיח אותו, ככה הוכיח אותו, וככה הוא קיבל. אז כמובן שקיבל, אז הוא ידע, קיבל את השלוש הלכות שיצא לו מהשיחה שלו עם אליהו הנביא. אדם אוהב שקוראים לו בשם שלו, כן, פה הוא אמר לו בני, לא אמר רבי יוסי, אמר לו בני. לא רוצה להראות לו שהוא מכיר אותו. וגם הוא עלה לו רבי ומורי. אבל אם אדם יכול להשתמש בשם של החבר שלו, זה הכי טוב. אדם אוהב שקוראים לו בשם הפרטי ולא בשם המשפחה. ככה הוא אוהב. אז לכן, בעל ואישה, האישה תקרא לבעלה בשם שלו, והבעל יקרא לאשתו בשם שלה. יש נוהגים שאחרי שנולדים ילדים, אז היא קורא לו אבא. קורא לו אבא, והוא קורא לאמא. טוב, זה יפה. זה,
זה דרך איך לחנך את הילדים לכיבוד אב ואם. אבל בלאו הכי, אם זה לא ליד הילדים, תקרא לו בשם הפרטי שלו. כשיש ילדים, כן, תגיד לו אבא. אבל כשהילדים לא נמצאים, או נגיד הלכו לטייל, הלכו לקנות, לעשות קניות, אז יקרא לה בשם הפרטי, שזה מקרב את הלבבות. ותמיד האדם צריך למצוא עצות איך לחדש את הקשר שלו עם אשתו. כי לפעמים אדם סומך על מה שקידש אותה וזהו, זה עד סוף ימיו. לא, צריך לרענן את הקשר שבין איש לאשתו. מדי פעם לקנות לה איזה מתנה, מדי פעם לדבר איתה דברי חיבה. וגם כאשר פוגעים, כן? אז לפני, איך אומרים הגמרא אומרת, גם כשפוגעים באדם, אז הוא צריך לדבר בנחת. כמו שגמרא מספרת במסכת נדרים, דף ס"ו, הגמרא מספרת שהיה איש ואישה, זה מארץ ישראל, וזה עלה מבבל. עכשיו, יש להם, הצורה של הדיבור הייתה אחרת. ההבנה של המילים היו אחרות. ומה הוא עשה? הוא אמר לה, הוא בבלי, הוא מבבל, והיא מארץ ישראל. אז אמר לה, תבשלי לי שני רגליים של בהמה. כשהוא אמר לה איזה מילה, היא חשבה שזה עדשים. אז היא בשלה לו שתי עדשים. מביאה לו שיר כזה גדול, שתי עדשים. אז הוא כעס עליה, מה את מביאה לי? אני ביקשתי רגליים של בהמה. אחר כך הוא אמר לה, תביא שני אבטיחים. כן, בוצינה זה אבטיח. אבל בוצינה, לפי ארץ ישראל, זה נרות. מביאה לו שתי נרות. אבל אני ביקשתי נרות, מה את מביאה נרות? לך תשברי אותם הבאבא. הבאבא זה על הדלת. היה אחד, בבא בן בוטה, היה חכם גדול. הוא יושב ליד השעה, לקחה בלי לחשוב הרבה, שברה על הראש שלו. לא צעק עליה. הסתובב, אמר לה, ביתי, מה זה? אמרה לו, ככה בעלי ציווה אותי. אה? ככה בעלך ציווה אותך? היא רצו שיצאו ממך שני תלמידי חכמים כמוני. מסכימה כמוני? מסכימה, בטח מסכימה. אז רואים מפה כמה, אפילו נתנו לו מכה על הראש, זה כאב, זה שתי... זה לא רק לתת מכה, זה לשבור על הראש. היא עשתה את זה בדחיל ורחימו. נתנה לו מכה חזקה על הראש, הוא רק מסתובב, דבר איתה ביתי, מה קרה? אה, בעלך, כל הכבוד. אפילו דבר כזה. לכן, גם כן אדם שמפתים אותו, רוצים לסחוב אותו אליהם, כן? נגיד חד שלום, הוא מסתכל באייפון, אומר לו, בוא תראה איזה תמונה, בוא. לא רוצה לראות. פה כבר יענה להם בעזות. או דרך משל, כמו הגמרא מספרת, רבי עקיבא. היה מקהיל קהילות ברבים ודורש דרשות ברבים. אז פפוס בן יהודה ראה אותו, אמר לו, מה אתה עושה? יתפסו אותך, תראה מה יהיה. טוב, אמר לו, תשמע, השועל פעם עבר ליד הנחל, ראה דגים, בורחים. מה למה אתם בורחים? בואו תעלו ליבשה ונחיה יפה. נחיה יפה כמו שחיו אבותינו אחד עם השני. בואו תעלו, אמרו לו, אתה שאומרים עליך פיקח שבחיות, אתה טיפש שבחיות. אם פה שאנחנו נמצאים בתוך המים, שזה החיות שלנו, אנחנו יראים מפני הדייגים, אם נעלה ליבשה על המקום ימותו. דג לא יכול לחיות ביבשה. אז ככה אותו דבר, נתן לו משל עיקה בשיניו. של פפוס בן יהודה. אחר כך הוא פגש אותו בבית האסורים. אמר לו, אתה פה? אמר לו, אשריך שנתפסת על דברי תורה. אוי לו לפפוס בן יהודה שנתפס על דברים בטילים. איזה דברים בטילים? על מה הוא נתפס פפוס בן יהודה? מה קרה איתו? אומרת הגמרא בתענית, רש"י מביא, שהרגו את הבת של המלך. והמלך רצה להרוג את כל היהודים שבאותה עיר, הרוגי לוד. אין מחיצה יכולה לעמוד, אין אדם יכול לעמוד במחיצתם. אז זה הרוגי לוד. אז מה הם עשו? פפוס בן יהודה ואחיו,
הלכו למלך, אמרו למלך, מה אתה רוצה מעם ישראל? אנחנו הרגנו אותך. אתם הרוצחים. ואני כועס על כולם. טוב, הוא הרג אותה. עכשיו, הוא היה בבית האסורים, לפני שיצא להורג, היה בבית האסורים. אז מה הוא אומר לרבי עקיבא? אשריך שנתפסת על דברי תורה, אוי לא, לפפוס יהודה זה נתפס על דברים בטלים. זה דברים בטלים? להציל את כל עם ישראל, מכל המקיים, נפש אחת מישראל, כאילו יוצאים עולם מלא? אבל כן, אומר הגאון מבינה, ביחס ללימוד תורה זה דברים בטלים. תראו מה זה המעלה של לימוד תורה. שכה שנתפסת על דברי תורה, דברי תורה זה הרבה יותר מהדברים בטלים של להציל את עם ישראל, זה יותר חשוב מזה. וגם לא להיכנס לוויכוח, בן אדם מתווכח איתך, פרט עכשיו, שיוצאים לנופש ופוגשים כל מיני אנשים. ככה אתה נמצא בבית הכנסת שלך, אתה מכיר עם מי אתה מתפלל. אתה יודע עם מי אתה חי, בשכונה, בבית הכנסת, בבית המדרש, בסופרים, איפה שאתה נמצא, אתה מכיר את האנשים, אתה יודע איך להתייחס. אבל עכשיו אתה יוצא לנופש. כן, אני לא אומר שצריכים לצאת לנופש. אני לא בא לדרבן, או... אני רק אומר, להיזהר, יוצאים לנופש, זה אנשים אחרים שאתה לא מכיר אותם, אתה לא יודע מי הם. לפעמים, ויפתו בפיהם, יש להם לשון חלקלקה, מדברים איתך דברים שאתה אף פעם, כל מיני שאלות שאתה לא יודע לעמוד בהן. אתה לא יודע לענות להם תשובה. לכן, תשתוק. אל תענה להם, לא להיכנס לוויכוח, אל תען כסיל ככסילתו. וגם כן כתוב פעם, תענה לכסיל כסילתו, ויש הבדל. אם זה בדברי תורה, אל תענה לו. אם זה בדברים בטלים, אתה יכול לענות לו. אבל לא נסחב איתו לשיחה. הנה, חושים בדן, עומדים לקבור את יעקב אבינו, ובא עשיו, ומוחה, מה פתאום, אל תקברו אותו. את רוצים להביא את השטר מחירה שאנחנו קנינו את המקום הזה. הלך נפתלי להביא, עד שנפתלי הלך, היה חושים בן דן, היה חירש אילם. אז הוא שאל, מה, אתה רואה איזה הרשע הזה, לא רוצה ש... מה? לקח מקל, הוריד לו את הראש. כולם שואלים, חושים בן דן, היה גיבור? יהודה יותר גיבור ממנו, ישכר יותר גיבור ממנו. אז מה, למה כולם לא חתכו לו את הראש מיד לעשיו וזהו? גם אנחנו יודעים בבירור שיש להם מגילת קנה, שקנו את המקום וזהו, מורדים לו את הראש. לא, הם נכנסו לוויכוח. מי שנכנס לוויכוח מתקרר, אבל זה לא הבין כלום, הוא לא נכנס לוויכוח, הוא היה חירש אילם. אז הוא הבין שעשיו מעקב, מיד חתך לו את הראש. הזכר, ראשו של עשיו היה לו ראש גדול, ראש חשוב, אז לכן זכה להיקבר עם יעקב. ולכן אנחנו צריכים לשמור היטב היטב. אמרנו בשבוע שעבר, וקשרתם להיות על ידיך, והיו את התופעות בעיניך, ולימדתם אותם את בניכם. אדם הקישה התורה את הבנים, לתפילין. כמו שתפילין צריך לקשור, גם את הבנים שלנו צריך לקשור אלינו בקשרי אהבה. כמו שתפילין צריכים להיות מונחים במקומם, אז גם הילדים, כל אחד מונח במקום. אתה תלמד עד שעה כך וכך, עד 12:30, אחד, פלל מנחה, אחרי צהריים אני נותן לך רשות ללכת לפה, ללכת לפה. תגיד לי איפה אתה הולך, אני אפילו אתן לך כסף איפה שאתה הולך. אבל לא תלך למקומות מסוכנים, הולכים למקומות מסוכנים, או שסוחרים בתים עם בריכה. כמה אסונות קרו עם הבריכות האלה. אם אין גדר מסביב לבריכה, לא הולכים למקום הזה, לא סוחרים אותו. למרות שזה וילה הכי יפה בעולם. אבל יש בה סכנה, עלייה וקוצבה. לא ללכת לשם. צריך להיזהר. וגם כמו שהתפילין, אם יש משהו חציצה, אז זה חוצץ, ככה אותו דבר, שלא יהיה משהו חציצה בינך לבין הבן שלך. קרב אותו, תחבק אותו, תנשק אותו, תראה לו חיבה, תראה לו חשיבות. על ידי כך, אתה
זוכה שהבן שלך הולך בדרך טובה. לכן אומר אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ודרך חטאים לא עמד, מושב מצים לא ישב. דרש רבי שמעון בן פזי, וכי מאחר שלא הלך איכן עמד? הוא לא הלך, אז איך הוא עמד? ומאחר שלא עמד איכן ישב? אתה אומר לי אשר לא ישב. ומאחר שלא ישב איכן לץ? איפה הוא עשה לצנות? אלא לומר לך שאם הלך סופו לעמוד. אל תתחיל ויכוח. התחלת ויכוח, היית הולך ומישהו שאל אותך שאלה קנטרנית, כן, כנגדך, ואתה משתובב ועומד, לא טוב, למה עמדת? אחר כך הוא מתעייף, בוא נשב. אם עמד, כמו, כמו שהגמרא אומרת, המשנה אומרת, שניים שישבו במקום אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, הרי זה מושב לצין. מה זה הרי זה מושב לצין? תגיד, הרי אתם לצנים. אתם יושבים פה שעתיים, מדברים, לא תגידו דבר תורה אחד, רק פוליטיקה, רק ענייני מסחר, תגידו דבר תורה אחד, אתם לצנים. לא כתוב ככה. כתוב הרי זה מושב לצין. הפירוש הוא כך, בגלל שפה ישבו בעבר לצנים, אז הם תימאו את המקום. לכן אתם לא יכולים לדבר דברי תורה. שניים שישבו מקום אחד ולא אמרו דברי תורה. אתה יודע למה הם לא אמרו דברי תורה? כי הרי זה מושב לצים. המושב הזה ישבו עליו לצנים מקודם, והם לא נותנים לאדם להגיד דברי תורה. תראו בכותל, אדם הולך לכותל, אז הוא מתלוצץ, הוא נהיה רציני. למה? כמה דמעות נשפחו שם, כמה תפילות נאמרו במקום הזה. אדם לא יכול לא להיות רציני. או שהוא מטייל בעיר העתיקה בצפת, רואה, זה הקבר של, זה בית הכנסת רבי יוסי בן בנה, זה של אריזל, זה רבי יוסף קארו, רואה את הקדושה, אז אין לו אפילו רצון אחד ושלום לצחוק או להטל, אלא כל הזמן הוא רציני. רואים שהסביבה משפיעה על האדם. אבל אם אדם הולך לרחוב יפו, לאיזה מקום, השם ישמור, לגן סקר, אני יודע איפה, מקומות ששמעתי ששם השם ישמור, כל מיני חבורות, ועושים חבורות בנשמה. כמה בחורים מתקלקלים שהולכים לשם, כי הם רואים איך שאלה נהנים בעולם הזה, גם הם רוצים ליהנות בעולם הזה. ואני הולך ויושב בישיבה, ומנצל את הזמן, ויושב ולומד, שומר על עצמו, אחר כך הוא מצליח, אחר כך הוא מביא ילדים הכי טובים בעולם, ובעצמו גם כן. הכל הולך לו קלות, לחתן את הילדים, לשים אותם כל אחד במקום שלהם, הכל זה, איך אומרים, אז לכן צריך אדם להיזהר על הבנים ועל הבנות, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור, יומי דר לצרותינו, ונזכה בעזרת השם שיהיה רפואה שלמה לזה שעכשיו נפל, השם ישמור אותו, יהיה לו רפואה שלמה. פרשת השבוע, ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. כתב הבן איש חי שיש י"ב צירופים של שם אקיה, א' והי, ו' והי, אקווה קוראים לזה, ובכל חודש יש צירוף אחר, והצירוף של חודש אלול מהו? ה' ה' וי' וא'. זה אומר בעת ההיא, והתחנן אל השם בעת ההיא. מה זה בעת ההיא? באלול, שזה זמן שאדם משתפך נפשו לפני בורא העולם ומתפלל על עצמו שכשבחו יעזור לו לחזור בתשובה שלמה, שיפסיק לעשות עבירות, שיעשה רק מצוות. אז אומר הבן איש חי, והתחנן אל השם
בעת ההי, בעת שהמילה היא, כן, היא משמשת באותו חודש אלול, וכל זה למה? למור, כדי להגיד לדורות הבאים, תראו, כמו שהתפללתי, משה רבנו התפלל בחודש אלול ונענה, כך אתם תבחרו לכם את החודש הזה כדי להתפלל בו לפני בורא העולם, שבעזרת השם הוא יענה. שלא יפול עוד פעם, שיהיה באמצע, באמצע. ויאמר השם אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. מה זה בדבר הזה? אומר, ויאמר השם אליי, משה רבנו עליו השלום, התפלל, כמה הוא התפלל? 15 תפילות, הוא התפלל. ועד שכשבוכה אמר לו, די לך, זהו, תעצור כאן. למה, למה דווקא עכשיו, בתפילה הזאת, אמר לו, תעצור. למה, היום מעצור אותו בתפילה 500, 400, 300. אתה יודע למה אומר חנוכת התורה? הוא מצא לו פתאום תפילה שהקדוש ברוך הוא, אם הוא יגיד אותה פעמיים, הקדוש ברוך הוא חייב כביכול להכניס אותו לארץ. אם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. רבון שעולם, אני אוהב אותך, אני אוהב את הבנים שלך, את עם ישראל. אני לא רוצה, אני רוצה להיכנס איתם לארץ. אם היה אומר את זה, היה נכנס לארץ. אבל צריך להגיד את זה פעמיים. אם אמור יאמר, לא פעם אחת, אם פעם אחת, זה לא מועיל, צריך להגיד פעמיים. אמר לו, כשבחו, אתה רוצה להתפלל יותר מ-515, בבקשה. חוץ מהתפילה הזאת, אל תוסף דבר עליי עוד בדבר הזה. התפילה הזאת לא תגיד אותה פעמיים. אלא מה? תגיד, תפילה אחרת לא אכפת לי. בדרך אגב, תראו כמה זה חשוב שבן אדם מתפלל. אז מה כתוב שמה? למה אמר לו די לך? שלא יגידו כמה הוא מפציר, עוד תפילה ועוד תפילה ועוד תפילה. אפילו אם היה עושה 100 תפילות, היינו אומרים, מחילה בכבודך, הגזמת. אומר לו, עד 515 הוא לא נקרא מגזים. ולהפך, הקדוש ברוך הוא לא נקרא סרבן. בתפילה תפילה אחת, 100 תפילות, 200, הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אתה לא נכנס לארץ. 300, אתה לא נכנס. 400, אתה לא נכנס. 500, עד 515, הקדוש ברוך הוא לא נקרא סרבן. לכן זה כנגד כל האנשים שמתייאשים. הוא אומר, תודה כמה התפללתי, כמה התפללת? תגיד את האמת. 10 פעמים התפללתי. אז מה? משה רבנו הגיע ל-515. מה אתה, התייאשת כבר? מה קרה? ואתה חושב שהתפילה שלך הלכה ריקם? אתם יודעים למה בן אדם מתייאשים? הם אומרים, בטח התפילה הלכה לאיבוד, זהו. הנה, כשבחור לא הושיע אותי, כנראה, לא. אין תפילה שהולכת לאיבוד. כל תפילה יש לה כתובת. לפעמים לא אתה הכתובת, החבר שלך הכתובת. אז זכית, עוררת מישהו אחר. לאט לאט, עוד תפילה, עוד תפילה. בסוף כשבחור יקבל את התפילה שלך. לכן אמר, אל תוסף תפל אליי, אוי. אם אמור יאמר העבד. איך? לא, כשבחור אמר, אל תדבר. כן. מה, לא, שם זה היה שייך לגבי להיכנס לארץ. אשתי ואת בניי, עם ישראל, זה משהו אחר. עוד אומר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ידוע, אומר הדגל מחנה אפרים, אומר שאדם יש לו, יש בו רמח איברים, נכון? ובקריאת שמע יש רמח תיבות, רמח תיבות. אז עכשיו, כל תיבה נותנת לאדם חיות. כן, כל תיבה נותנת לאדם חיות. אז כיוון שכך, אדם צריך להיזהר, שלא להחסיר אפילו תיבה אחת מקיאת שמע, לקרוא אותה לאט לאט, כי אם הוא מחסיר תיבה אחת, פתאום כואב לו היד. לא מבין למה כואב לו היד. המילה הזאת שכנגד היד, כן, אתה לא אמרת אותה טוב, או שלא אמרת אותה בכלל. אז מהר. תעשה עוד פעם, עוד, מישהו כואב לו איזה עבר מהאיברים שלו,
יחזור לקרוא קריאת שמה עוד פעם. יש כאלה קוראים קריאת שמה לצאת לחובת רבנו תם. יש כאלה. אומרים לא, כמו שאתה קורא, ברוך הבא כבוד הרב. כמו שאתה קורא לפני השקיעה, ואחר כך אתה משלים אחרי, כשמגיע הזמן קריאת שמה, אתה משלים. אז מה השלמת? לפי דעת הגאונים, יש אומרים, כמו שיש רבנו תם במוצאי שבת, יש רבנו תם גם כן בתפיל, בקריאת שמה. אז לכן מכוונים בקריאת שמה שעל המיטה, גם על שיטת רבנו תם. יש דעות כאלה. אתה יכול לכוון בתפילה, בקריאת שמה אחד, שתי דברים, גם על המיטה וגם רבנו תם. לכן, אם אדם קרא קריאת שמע, חסר שם מילה אחת כדי שיהיה רמח. יש לו רמז, רק רמז. אז הוא צריך להשלים, אומר אמת, כשהוא אומר אמת, ישלים את הרמח איברים. אז הוא אומר, ואתם, אתם זה אותיות אמת, ואתם, הדבקים בהשם אלוקיכם, אתה אומר, השם אלוקיכם, אמת. אם אתה נדבק להשם כולכם אמת, חיים כולכם היום, יהיה לכם בריאות איתנה, יהיה לכם הרגשה טובה בכל האיברים. אחר כך אומר, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. מה זה לא יהיה לך, סליחה, לא תרצח, יש לא תרצח בפתח, ויש לא תרצח בקמץ, ככה כותב הגאון מווילנה, שיש לא תרצח בקמץ ויש בפתח. אז עכשיו, הרי יש את ה... שקוראים בטעם עליון, השם הזה, ההבדל הוא שמה. אומר, מה זה העניין בפתח או בקמץ? גמרא אומרת, אדם שעוד לא הגיע זמנו לפסוק, והוא פוסק בקו ההלכה, פוסק, אומר, אדוני, מה אתה טעית? פה טעית, פה טעית, פה טעית. זה לא, אתה לא יכול לפסוק, בפרט אם אתה עושה בקו ההלכה, שכל יהודי בעולם יכול להתקשר, ובאמת זה דבר נפלא מאוד, שאדם מקבל תשובה, לפעמים הרב לא נמצא, נמצא פה בשיעור או באיזה מקום, פה מקבלים תשובה במקום, אבל אתה צריך להיות אחד שיודע את ההלכות, אם לא, אחד השלום יצא מזה, זה מה שרבים חללים מפילה, מי? מי שלא הגיע להוראה ומורה, ועצומים כל הרוגיה, מי שהגיע ושותק, ולא רוצה להורות. גם זה אסור, זה יותר גרוע, עצומים כל הרוגע. אתה יכול לפסוק, למה אתה לא פוסק? יש אנשים משכנים, מחכים לתשובה. אז הוא אומר, יש לא תרצח בפתח, שהוא פותח את הפה שלו לפני הזמן, ויש לא תרצח בקמת, שהוא קומץ את הפה שלו ולא עונה, זה רוצח וזה רוצח, והשם יצילנו מכולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, שלום עליכם. Thank you.